אומר רבי אהרון רטה בספר טהרת הקודש, בשם רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר הקדוש, הוא אומר, כשיש מקום שבאים ומתכנסים אליו יהודים ומוכיחים על שמירת הברית ומחזקים את עם ישראל בנושא של הקדושה וצניעות ויראת שמיים, לאותו מקום, אומר הזוהר הקדוש, באים הקדוש ברוך הוא וכל פמליה דיללה, אברהם, יצחק, יעקב וכל האימהות הקדושות, באים לאותו מקום איפה שמקנים על הברית, יורדים כל בית דין של מעלה לאותו מקום ומבטלים גזרות מעם ישראל. למה? כי עיקר שורש הבעיה והצרות שבאים לעם ישראל, מאיפה זה בא? מאבום גם מאבום גם שמשון נקרו פלישתים את עיניו. למה? אומרת הגמרא, בגלל שנתן את עיניו את אישה, באישה, מי היא בדלילה? אומרת הגמרא בסוטה, כל הנותן עיניו במה שאינו שלו, מה שיש לו, לוקחים לו, ומה שהוא רצה לא יקבל. ואומרת הגמרא, נקרו הפלישתים את העיניים שלו בגלל שנתן עיניו במה בדלילה. כל העולם עומד על הברית, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. שעושים זרע לבטלה וחותמים בפגם הברית, מוציאים את זה על הארץ, כל הארץ רועדת. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם הולכים זכר עם זכר, אתה מנענע את העבר שלך על מי? הזכר במקום נקבה, אני נענע את כל כדור הארץ בגללך, אומר הקדוש ברוך הוא. הכל בגלל פגם הברית. מה הדבר שמעכב את המשיח? מה הדבר שמעכב את הגאולה? למה אנחנו עדיין בגלות וסובלים, כל אחד השם ירחם ישמור ויציל? אומרת הגמרא בסוטה, שבביאת המשיח צדקנו, בבוקר תאמר מי ייתן ערב, בערב תאמר מי ייתן בוקר. ממה? מהמרות שתראה, מהצרות שיהיו, השם ירחם. כמה צער, כמה סבל, כמה חולים, כמה עם ישראל סובל. אחד בעבודה, אחד בבריאות, אחד בפרנסה, אחד בזיווג, אחד בשלום בית, כל אחד בטורנטו של החיים שלו. תאונות דרכים, מחלות, שנאת חינם, רציחות. השם ירחם שמור וישים. מתי הקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש השלישי? אנחנו רוצים, בונה ירושלים אדוני, מתי? כאשר נדחי ישראל יכנס, כאשר כל אותם נדחים של זרע לבטלה, טיפות קרי לבטלה, שחטאנו בהם, כאשר הם יתכנסו, אז הקדוש ברוך הוא יבנה את בית המקדש השלישי במהרה, באמן, תגידו אמן. מה זה תלוי רבותיי? בכל יהודי שישמור על הברית. אתה סתם חרדי מקצין? מה מקצין? איזה מקצין? אתה יודע הלכה? אתה יודע שולחן ערוך? מרן באבן העזר בסימן כף ג' כותב, אסור להוציא שכבת זרע לבטלה ועוון זה חמור מכל העבירות שבתורה. מה מקצין? מה אתה מדבר? זה א' של היהדות שלך. היום כולם יצאו מהארונות, מהמתלים, לא יודע מאיפה יצאו. יוצאים, מאיפה יצאת? מה יצאת? תכנס לארון, מה אתה יוצא לי פה ברחוב? אתה עושה לי פה רעידת אדמה. כן. הירושלמי אומר, הקדוש ברוך הוא עושה רעידת אדמה בגלל הארונות האלו. תכנס לארון, נסגור אותך, נזרוק את המפתח. שמר, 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 שמר.